זה הכל פה כתוב בצורה מאוד ברורה, אני עובר איתכם על זה. אז קודם כל, כמו שאמרתי, יהיה לנו תוכניות אדריכליות. עכשיו, דבר ראשון, צריך להעביר לי את התוכניות האדריכליות לאישור, לראות שזה זה, איזשהו פרויקט שהוא סביר. עקרונית, פחות או יותר וילות כזה, לא משהו מטורף, אבל כאילו משהו שהוא יהיה בסגנון של איזה בקתה, זה לא, לא רלוונטי. משהו טיפה יותר גדול, זה מספיק. עכשיו, דבר ראשון, יהיה לנו קודם כל להעתיק את התבנית האדריכלית. בעצם, כאילו, למה אומרים פה פעמיים? פעם אחת יש לנו את הגג, פעם אחת את הרצפה. בשביל שנתכנן כל אחד מהם את הרצפה ואת התקרה. שלב שני, אחרי שהעתקתם את האדריכלות, אתם ממקמים בעצם עמודים. באדריכלות למי שלא יודע, אין שם אה, עמודים, ואם יש, אתם מוחקים ושמים משלכם. עקרונית, כמובן, לשים לב שאתם לא שמים עמודים במקומות של דלתות וחלונות, אה, ובאמצע מבנה זה תעשו את זה בתיאום איתי, מה שאתם, אם אתם רוצים להכניס לתוך המבנה, עדיף שזה יהיה באזורים של קירות בלוקים בכל מיני צמתים של קירות. עכשיו, אז יש לנו פה למקם עמודים, זה יהיה המפתח הסטנדרטי, בין 5 ל-8 מטר. הכלל האצבע שלי, כמה שאתם יותר מתקרבים לאזור ה-8 יותר טוב, אבל לא קריטי, עוד פעם, גם אפשר קצת לסטות מפה לשם, זה הכלל אצבע. עכשיו, מותר למקם עמודים בתוך הבניין, כמו שאמרתי, כל עוד הם לא מפריעים לאדריכלות, זה יהיה בתיאום איתי. אתם מתחילים מהפינות של המבנה. כלומר, אם יש לי איזשהו מבנה כזה, אז אני אמקם קודם כל בפינות, ואז אני אתחיל לחלק, נגיד זה יש לי פה איזשהו גריד, איזשהו קו עמודים, אז אני אוסיף פה, פה יש לי איזשהו קו עמודים, אני אוסיף פה, ואז במידה ונגיד המפתח הזה יוצא גדול, אז אני אוסיף גם פה. בסדר, עכשיו אם, אם אנחנו רוצים להוסיף גם איזשהו אחד פנימי, תראו שהוא מסתדר עם האדריכלות, אולי נצטייר קצת להזיז אותו, או תתייעצו איתי בנושא הזה. כי מיקום עמודים אתם חייבים לקבל ממני, כמו שאתם, שאתם רואים פה, חייבים לקבל ממני אישור. זה דבר, זה שלב ראשון של הפרויקטון, ככה ממש מפה מתחילים. שלב שני, אחרי שקיבלתם אישור, תמספרו את העמודים ותתחילו לרוץ כבר על תכנון. עברתי איתכם על זה כבר בשיעור שעבר, איך העמודים אמורים להיראות, יהיה להם איזשהו מילוי, כל הדברים האלו. אם צריך עוד בסוף השיעור, אולי נעבור על זה ככה בזריז עוד פעם. כמובן, בתוכנית קונסטרוקציה לא אמורים לראות חלונות ודלתות. בהגשה הראשונית אתם מגישים לי לה, להצעה של הפרויקטון. את האדריכלות שעליה תתבסס הקונסטרוקציה שלכם, בתוכניות קונסטרוקציה, מה שתעבדו בעצם, לא אמורים להראות את החלונות והדלתות. כן מתבסס על זה, כמו שאמרתי, לא לשים עמודים במיקומים האלו, אבל צריך להראות את זה. קירות פנים וקירות נוסעים, באופן עקרוני לא כזה קריטי לי, אלא אם כן יש לכם איזשהו ממ"ד, אז סבבה, אז יהיה קיר... קירות באזור של הממ"ד. וגודל עמודים מינימלי 20 על 40 זה מבחינת עמודים אני נותן לכם ככה דקה-שתיים לשאלות למי שרוצה אתם יכולים לשאול עכשיו פתחתי לכם את האופציה לאף אחד אין שאלות? נתקדם אתקדם בינתיים? בסדר, בסדר, אני מתקדם <laughs> אני רק עכשיו הצטרפתי, בן. מה אתה אומר? אני רק עכשיו הצטרפתי. אם עכשיו היה איזה משהו דרמטי שהודעת, אז נשמח שתרזור. <אכל> הכל שבל מוקלט, שבל... ו... ואם יש שאלות ממה שהסברתי, אני חושב שלא ברורות, זה הזמן. סבבה. נמשיך. טוב. זה בקשר לאיחורים, חיסורים, דברים כאלה, הסברתי לכם כבר, אני לא, לא נכנס לפינות האלה. אנחנו אנשים בוגרים, ואני משתדל לעשות את כל מה שאפשר כדי שיהיה לכם את כל הכלים, ואני מאמין שמי שיהיה אכפת לו מספיק וישקיע, לא יהיה לו שום בעיה עם הקורס הזה. אז זה דבר ראשון, מיקום עמודים, ואז נתחיל מהתקרה. התקרה זה בעצם הגג, זה הצלעות, רגע, זה בעצם יהיה תקרת צלעות. אז בעצם בגלל שיהיה לנו, אנחנו רוצים לתכנן עם אופציה עתידית לשימוש בקומה נוספת, אז יהיה לנו את העומסים הבאים, זה העומס הקבוע הנוסף שמעמיסים על כל התקרה, זה השימושי. כל הקורות בגג יהיו בגובה אחיד, כלומר הקורה עם הגובה הכי גבוה מבחינת חישובים היא זו שתקבע, גובה הקורות בגג, והן כולן יהיו קורות עולות. כלומר בולטות מעלה ובכל מקרה יהיו לפחות בגובה 60 סנטים. כלומר, עוד פעם, זה קורות היקפיות לא פנימיות. סתם דוגמה אם יצא לי צלעות בגובה נגיד 25 פלוס 5, שזה הגובה הזה נגיד זה 30, אז סך הכל המינימום מבחינת מינימום זה 60, כלומר קורה, כל זה הקורה. אז המינימום זה 60, ויכול להיות גדול יותר. זה מבחינת קורות, קורות עולות בהיקף. אז אם אני חוזר למבנה שהראיתי מקודם, בכל ההיקף... רגע, אני רוצה לסמן פה ככה. בכל ההיקף הזה יהיו קורות עולות. קורות פנימיות הן יהיו קורות סמויות, שנייה הן יהיו בעצם סתם דוגמה פה אפשר לעשות קורה סמויה, נבדוק התכנות שלה. הנה אה, אה, כמו שאמרתי קורות פנימיות יהיו סמויות, קורות סמויות על פי התקן המקסימום רוחב המותר שלהן זה עד פי ארבע מגובה הקורה, כלומר זה גם גובה התקרה, קורות סמויות הן באותו גובה. אז לבדוק שזה מסתדר לכם, בסופו של דבר יכול להיות שהקורה תקווה לכם את הגובה, או שהתקרה תקווה לכם את הגובה. אני נותן לכם ככה הנחיה כללית כזאת, מומלץ שהגובה של התקרה והקורות הסמויות יהיו בין 25 ל-35 סנטים. זה ככה באופן כללי. מתחת ל-25 זה, זה קצת מוזר, כאילו לא, לא עושים קורות צלעות כאלה. זה לא אומר שאולי עשיתם יותר מדי קורות או משהו כזה, או שהמבטחים מאוד קטנים, אז כאילו אפשר קצת להגדיל את המבטחים ובהתאם לשנות את הגובה. ומעל 35 זה לתקרה של מבנה מגורים, זה לא סביר. ברוב המקרים זה פשוט גדול מדי. יש לכם שאלות? פתחתי לכם את האופציה? כן, אתה יכול להסביר לי מה זאת אומרת הקבוצה הסמויות יהיו ברוחב של עד אר, ארבע פעמים גובה הקורה? תן לי דוגמה. חשבון פשוט, גובה, נגיד גובה של התקרה יוצא לך עשרים פלוס חמש, מה יהיה גובה הקורה הסמויה? צריך להיות מטר, כפול ארבע אתה אומר, עד ארבע פעמים. לא, גובה הקורה הסמויה יהיה עשרים וחמש. Okay. מה יהיה הרוחב שלה? הרוחב המותר, זה אומר המקסימום רוחב שיכול להיות לה 25 כפול 4, 100. Okay. אם, okay. A, okay. אם אני עובר, שנייה אני אסביר, אם אני עובר את הרוחב הזה מבחינת דרישות הכפף של הקורה, יכול להיות או שאני צריך להגביה אותה קצת, או שאני צריך איפשהו להקטין לה קצת מפתחים. לשחק עם זה עד שזה מסתדר, בסופו של okay. דבר... גובה של התקרה והקורה חייב להיות אותו דבר, והרוחב של הקורות הסמויות עד ארבע פעמים הגובה הזה. בסדר? אוקיי, יחד, תודה. סבבה, למישהו יש עוד שאלות? סבבה, אז אני מתקדם. <coughs> אז בעצם איך אנחנו קובעים את כיוון המתיחה, האם אנחנו נמתוח, נמתח בכיוון X או Y? אז כמובן ששלב ראשון, כמו שאמרנו, יהיה אישור מיקום עמודים, ואז צריך לבדוק חלופות בשני כיוונים. כלומר, פעם אחת אני אמתח את הקורות, את הקורות בכיוון X ואת ההצלעות בכיוון Y, ופעם שנייה אני אבדוק את זה בדיוק ההפך. ואז אני אראה מה יוצא לי, הגובה הקטן יותר, הוא הגובה שעיכבה לי. עכשיו, יש פה, יש לקבוע את החלופה לפי, זה בדיוק מה שאמרנו. פה לא, לא, לא להיכנס לזה, לדבר הזה יותר מדי. פה באמת יש את ההסבר שגם קורה סמויה וגם תקרה, הם באמת צריכים להיות באותו גובה. ומה שאמרתי מקודם, מבחינתי בין 25 ל-35 סנטים זה סביר מאוד, סך הכל, כלומר אם זה צלעות אז זה 20 פלוס 5 עד 30 פלוס 5 והקורות הן כולן הן ממש יצוקות מתחתית ועד למעלה, אז הן בגובה 25 עד 35. בדפה חישוב ידני יש לשרטט פה אני אתקן את זה, את כל הסכמות הסטטיות של התקרה, בואו נתקן את זה, את כל הסכמות הסטטיות של התקרה עבור כיוון מתיחה ולבחור אלף אפס מקס, בנוסף לשרטט גם סכמות סטטיות של קורה סמויה ולבחור אלף אפס מקס. ממש כמו שלמדתם בבטון, אני אחרי זה ממש אראה לכם דוגמה ויסביר את זה כמו שצריך, מה זה בדיוק אומר. בעצם ככה צריך לבצע חישוב עבור כל כיוון מתיחה ולפי זה לבחור את עובד תקרה זה די בדיוק מה שאמרתי למישהו לא ברור משהו? טוב אני מתקדם לאחר קבלת כיוון מתיחה של התקרה יש לבצע חישובים ידניים במחברת החישוב לצורך הפרויקט DS אצלנו יש שלוש סנטים, זה מה שתזינו בכל החישובים בבימדי וגם בחישובים ידניים אם תעשו חישובים ידניים. אז בעצם יש לנו ממש מפורט לעשות את הכל, חישוב רוחב קורה סמויה, ברזל, הכל פה מפורט בצורה מאוד מאוד ברורה, אני אראה לכם את זה גם בדוגמה, שאני אעביר לכם אותה גם, אז אין מה לדאוג מהבחינה הזאת. נתונים, תכן רצפה מקשית. אז פה בעצם, אחרי שסיימנו את התקרת צלעות, בעצם בתקרת צלעות יהיה לנו את התקרה עצמה, יהיה לנו קורות סמויות פנימיות, לפחות חייב לתכנן עם קורה סמויה אחת במינימום, ויהיה לנו את הקורות ההיקפיות שעולות. ויהיה לנו, דיברנו על כל הדברים שצריך שם, ואז אנחנו נעבור לרצפה המקשית. ברצפה המקשית אלו העומסים, כל הקורות הנוסעות יהיו בגובה אחיד ומסוג קורות יורדות. לשים לב, רוחב הקורות בקומה הזאת יהיו 25, כלומר אני שנייה חוזר אחורה בגג, אמרתי לכם שהגובה המינימלי הוא 60, עולה, ולא הראתי את הדבר הזה רק, הדבר הזה זה כאילו התקרה, הרוחב המינימלי בגג, עדיף גם לא, לא להגדיל מעבר לזה, עקרונית תעשו רוחב של 20, לא צריך יותר מזה, אם צריך יותר בגובה, אז בגובה, לא לגעת ברוחב, בתקרה תעשו 20. ברצפה, מה שקורה, אנחנו מתכננים את הפרויקטון לפי רצפה חרסיתית, וברצפה חרסיתית יש עניין של כיסוי, של כיסוי גדול יותר. כלומר, ה-DS פה, הוא יהיה לפי חמש. ואז מה שקורה, עוד פעם, בעיקר בקורות, ברצפה אני לא נכנס איתכם לקטנות האלה, ואז מה שקורה, אם אני עושה פה רוחב 20, זה רוחב מאוד קטן, הכל יהיה לי צפוף, החישוק פה יהיה עשר, אני לא רוצה את זה, אז אני עושה את רוחב הקורות עשרים וחמש. זה כמובן קורות יורדות, פה אני מדבר על הרצפה. הרוחב בעצם יהיה עשרים וחמש מינימום, והגובה שלהן מינימום הכולל, ארבעים. אין הגבלה על גובה הקורות, אבל אני ממליץ לכם בחום, אם יוצא לכם איזשהו גובה מוגזם לקורה, תשקלו תוספת של קלונס. כלומר, סתם אני נותן לכם דוגמה, אם איכשהו יוצא לי איזושהי קורה, אתם לא אמורים להגיע למקומות האלה, אבל נגיד יוצא לי איזושהי קורה עם מפתח 15 מטר, יצא לי סדר גודל של פלוס-מינוס 150 סנטים גובה. זה מאוד משתנה, אני סתם זורק לכם ככה... זה בערך יהיה הגובה, אז אם אני אוסיף פה איזשהו קלונס שמותר, זה מתחת לקורה, לא רואים את זה, זה לא מפריע לאף אחד, אתם מפחיתים מגובה של קורה של איזה 150 סנטים, בקלות אתם מפחיתים לאיזה אזור ה-60. זה ככה, הכל סדר גודל, אני מספר לכם מהניסיון שלי, זה פשוט יחסוך לכם הרבה בטון. אתם תעשו חישובים ואתם תראו בהתאם מה צריך לעשות. Uh, יש שאלות פה לפני שאני מתקדם? אוקיי, okay. uh, גם בקשר לשיעור, אני רק מסביר רגע משהו. אנחנו, <coughs> כל פעם שתתנתק השיחה, אני ישר אשלח לכם קישור לאחר ההפסקה, בעצם כל התנתקות של השיחה תהיה לנו הפסקה קצרה, ונעשה ככה איזה בערך שלושה סשנים כאלה. ובסשן הרביעי זה לשאלות, כל מי שרוצה, כל מי שרוצה להתייעץ, דברים כאלה, זה כבר לא חובה מבחינת נוכחות. ואורך ההפסקות יהיו עשר דקות, רבע שעה, משהו כזה, אני ממש, אתם תראו בכישורים שאני שולח, מתי מתחילים את השלב הבא של השיעור. טוב, שלב עכשיו... בן? ש... כן, מה רצית להגיד? יכולה לפתוח את הדיבור. מה רצית להגיד? רגע, לא הצלחתי למצוא את ההקלטות. אין בעיה, אני, אני היום, הקודם. אני רק דואג להעביר לכם גם את כל ההנחיות האלו, okay. גם את כל, גם את כל, ה, ממש דוגמה מלאה של פרויקטון. של איך זה אמור להיראות, לי מה שיהיה לכם דוגמה. אבל גמłą... אתה מעביר לנו את זה לוואטסאפ כאילו, שאנחנו נקבל את זה? לא, כי הכל יהיה לכם לא בדרייב. אני לא יודעת, הכל נאבד. אז הכל יהיה לכם בדרייב, שכבר העברתי לכם, אני מקסימום אעביר לכם עוד פעם את הקישור אליו. יהיה לכם, יחכה לכם שם מסודר, ותעזרו okay. בזה. אז אם ו... תוכל להעביר <תראות> לנו שוב, זה יהיה מעולה. ברור, ברור, אני אעביר שוב את הקישור, ועד פעם הבאה, ככה, אני מצפה מכם בשבילכם. אם משהו לא ברור בהנחיות, לא יודע, כל דבר כזה או אחר, תעבור אליי שיעור הבא כבר עם שאלות. יהיה לכם את ההקלטות, okay. יהיה לכם הנחיות, יהיה לכם הכל. זה כבר הדברים שלכם. אז גם עם השיעורים הקודמים? מה זה? אז הכל נמצא בדרייב, גם עם השיעורים הקודמים, ש... השיעור הקודם, לא שיעורים. כן. והחל <עולה> מהשיעור הבא, אני כבר, <עולה> אני אעבור איתכם כבר על דברים שלא, שלא עברנו. כלומר, יהיה לנו חצי ראשון של השיעור, זה יהיה דברים שעוד לא דיברנו עליהם, שזה כבר כזה המשך הפרויקטון, שנדבר עליו היום מבחינת הנחיות, מה אמורים לעשות. והחצי השני של השיעור זה ממש הנחיה, כל אחד שיש לו שאלות, מה עושים פה, מה עושים שם, כל דבר שצריך. וזה מאוד טוב מבחינת מי שיהיה ויקשיב, באמת יוכל ללמוד מהשאלות האלה גם בשבילו. זהו, טוב, אז אני מתקדם. זהו, במהלך כן. כן. השיעור, במהלך השיעורים שיבואו, כאילו, אתה גם תעשה שיעורים נגיד על איך לחשב תקרת צלעות, או איך לעשות את התדה המחלקת והכל בבינגה, או שאנחנו עושים את זה לבד? עקרונית אתם עושים את זה לבד, אבל אני אומר, יהיה את החלק של ההנחיה, שזה ממש כאילו יהיה חצי מהשיעור, הוא יהיה הסברים שלי, שיעור ממש, והחצי השני, אתם באים אליי עם שאלות, בסדר? זאת, זאת, זאת אומרת, אתה בסביב... מבטיח לבטא משהו, אנחנו מנסים בבית, ואז באים אליי גם שאלות. כן, עכשיו, מה זה באים אליי עם שאלות? סתם דוגמה, אתה שואל אותי איזה שאלה, כל אחד בתורו, אני מסביר לכולם כמובן, כן? ואז ככה, זה חוסך, במקום שאני, אני לא יכול עכשיו אחד-אחד לעבור אה, שאלות וזה, עכשיו, אבל אני אנסה לקראת המועד הגשה. באמת לעשות איזה משהו ככה שאני אעבור ממש אחד-אחד, שיהיה לכם איזושהי הכנה להגנה ודברים כאלה. אני אשתדל, נראה איך נעשה את זה. זהו, ואז בסוף יש לכם את ההגשה כמובן ואת ההגנה. בסדר? טוב, אז רגע, אני אעבור... איפה... אתה לא מראה לי את האופציה. אוקיי. משתיק רגע. טוב, איפה היינו? זה דיברנו, אה, זה דיברנו, נמשיך לפה. פה נראה לי היה לי טעות, כי את זה כבר עשינו, זה עקרונית קביעת כיוון מתיחה של רצפה מקשית. זה מאוד דומה למה שעשינו בצלעות, מה שדיברתי, אנחנו בודקים חלופות בשני הכיוונים. Eh, בדרך כלל החלופה שתיקבע במקשית היא יוצאת בכיוון eh, הפוך מהתקרת צלעות. כלומר, עוד פעם, זה לא איזה חוק טבע, אבל eh, בדרך כלל אם היה לי איזושהי תקרה כזאת, ובצלעות לפי החלופה יצא לי משהו כזה, פה כנראה סתם דוגמה יהיה איזה בקורה סמויה, אז בדרך כלל במקשית יוצא לי הפוך בכיוון. עוד פעם, זה לא איזה חוק טבע, את, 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 תבדקו את שני החלופות. חלופה, פעם אחת אתם מותחים בכיוון X את התקרה, פעם אחת ב-X לכל תקרה, כאילו יש את התקרה ויש את הרצפה, ולפי זה אתם בוכים. עכשיו, ברצפה מקשית יש לחלק את הרצפה למבטחים על ידי קורות יורדות, דיברנו על זה. ברצפה המקשית אין שום בעיה להוסיף כמה קורות שבא לכם, כאילו גם בפנימי. אני ממליץ לכם, כלל אצבע ברצפה מקשית, היינו רוצים שהיא תהיה בין 16 סנטימטר, מבחינתי זה המינימום, עד ל-25 סנטימטר. 25 זה די גדול, הייתי ממליץ לכם לא להתקרב לפה, אבל זה המקסימום שאני מרשה מבחינתי במסגרת הפרויקטון. עכשיו אין לכם יותר מדי הגבלות להוסיף קורות, ודיברנו על זה גם. שאתם תמיד, סתם דוגמה, כן? אם נגיד אני אצטרך להוסיף פה קורה, אני אעשה את זה נגיד בצבע אחר. נגיד פה קורה, ופה קורה, ופה קורה, ונגיד שהמקשית יוצאת לי 30, סבבה? אז אם אני אוסיף קורה פה ופה, זה בקלות יקטין לי את זה משמעותית כבר לאזור ה-20 ומטה. עכשיו, מה שאני בא להגיד, בתקרה אתם מסתכלים על זה קצת אחרת, כשאתם מסתכלים על הרצפה אז אין שום בעיה פתאום להוסיף פה כלונסאות, גם אם אין פה עמודים, או להעביר בעומס מרוכז את העומסים של הקורות לקורות האלו, כמו שדיברנו על זה בעבר. ממליץ לכם אם אתם יכולים כן להימנע מזה, סתם כי זה יחסית חישוב שיכול לבלבל אתכם ויכול להוביל אתכם לטעויות. מי שבטוח שהוא מבין איך עושים את זה וזה, אין שום בעיה, אפשר לעשות את זה, זה יכול להיות אחלה פתרון. פשוט זה פתרון שהוא טיפה יותר מבלבל. בדרך כלל, ממה שאני מכיר, לא מלמדים אתכם איך עושים את הדברים האלה, אז אני רוצה פשוט ל... ל... לא, לא להוביל אתכם לטעויות. פה אני מתקן את זה, על זה דיברנו. כמו שאמרנו, הקורות ברצפה יישענו על כלונסאות, כמובן שהרצפה נשענת על הקורות, וכמובן איפה שיצא לנו שמשיקולי כפף רובי רצפה קטן יותר, זה מה שיקבע לנו את החלופה, באיזה כיוון היא תהיה. בדפי חישוב ידני יש לשרטט את כל הסכמות, אני אראה לכם את זה גם בדוגמה. ככה לבצע חישוב עבור שתי כיווני המתיחה, כן, אותו דבר כמו הצלעות. בסדר, אין פה יותר מדי מה... יש פה שאלות למישהו? פתחתי לכם את האופציה לשאול, מי שרוצה. טוב, אני מתקדם. חישובים ידניים לרצפה המקשית. אז פה יהיה לנו קודם כל חישוב ברזל עבור סכמה אחת. כלומר, תיקחו איזושהי... איזושהי קורה ותחשבו את הסכמה שלה, צריך שהיא תהיה לא מסוימת, כלומר לקחת איזושהי קורה שיש לה לפחות שני סמכים, eh, שלושה סמכים, פחות שני שדות, שדה אחד, שתיים, כמו שדיברנו על זה, הבימדי יודע לחשב את זה, אז בעצם מבחינתי תסתמכו על הבימדי במקרה הזה. חישוב גובה קורות היקפיות, דיברנו על זה, הגובה כמובן הוא יהיה כלפי מטה, תראו את החישוב של זה, חישוב ברזל בקורה היקפית ראשית, וחישוב חישוקים, כל זה אני אראה לכם את זה גם בדוגמה. יש לנו פה את כל החישובים בבימדי. לפני תחילת העבודה יש להגדיר איזושהי תיקייה במחשב או בדיסקון קי שאיתו תעבדו. ששם תשמרו את העבודה, כשלא, שלא תצטרכו כל פעם מחדש, זה יגרום לכם הרבה בלגן. ממליץ לכם לגבות כל הזמן, כל הזמן לשמור, להיזהר עם הדברים האלה. הקבצים של הבימדי ממש שוקלים כלום, יכולים להעלות את זה לענן בגוגל, וואטאבר, הכל ענן, בסדר? פשוט תגבו את זה כל הזמן ותשמרו, שלא, שלא תעבדו כל הסמסטר ובסוף uh, הכל uh, יאבד לכם. אנחנו אנשים בוגני, בוגרים, אל תבואו אליי עם כל מיני, לא יודע מה, נמחק לי, נעלם לי, אין, אין מה לעשות. תהיו בוגרים, ת, תשימו לב לדברים האלה. יש לחשב את כל השדות בתקרה והרצפה, כמו שאמרנו, וכל הקורות בפרויקט, אני אסביר מה המשמעויות של זה. שימו לב שהעומסים שקיבלתם בפרויקט הם בטון למטר רבוע, זה עומסים שמתפרסים על כל שטח התקרה והרצפה. וכשאנחנו עוברים לקורות, העומסים שעוברים הם יהיו בטון למטר. אז לשים לב לדבר הזה. לאחר קבלת תגובות, בעצם התגובות, זה הקורות בתקרה מעבירות עומסים לרצ... לעמודים, והקורות ברצפה מעבירות עומסים לקלונסאות. כמובן, אני שנייה אפילו אסרטט לכם את זה ככה בזריז. נגיד אם יש לי משהו כזה, ויש לי פה עמודים, אז בעצם כל קורה שאני אבדוק, היא תעביר לי, יהיה לי ריאקציות בבימדי. כל ריאקציה זה עומס שעובר לעמוד. זה מבחינת התקרה. אחרי זה שאני הולך לרצפה, אז הסכמה תהיה קצת אחרת כמובן, ו... העמודים מעבירים עומס לקלונס, כלומר אם אני מסתכל על זה מהצד, נגיד שזו תהיה לי קורה, זה קלונס, נגיד שזה עמוד, כלומר הנה נדגיש את זה, נגיד שזו הקורה, זה העמוד, אז קודם כל העמוד מעביר לנו עומס מרוכז, זה העומס שהעברנו מהתקרה, זה אותו עומס. כמובן, רק להוסיף את המשקל העצמי שלו, זה לא איזשהו חישוב מסובך, אני אסביר לכם את זה בהמשך. וכמובן, גם הריאקציה מהקורה מעבירה עוד עומס, ככה סך הכל נדע מה העומס שעובר לקלונס. כלומר, העומס שהקורה מעבירה זה הריאקציה שנראה בבימדי, כשאני מדבר על הרצפה. אז על היחידות דיברנו, ושימו לב, ברצפה, כשאני מדבר על קורות היקפיות, אני מעביר להם גם עומס אה, קווי, שזה בעצם העומס של הקירות בלוקים, שהעומס יהיה 0.6 טון למטר. בעצם זה עומס נוסף, מעבר למשקל עצמי, וממה שהרצפה מעבירה, יהיה לנו את העומס הזה. למישהו יש שאלות? שנייה, אני אתן לכם את האופציה. אתם יכולים לשאול אם מישהו יש לו שאלות. אוקיי, יהיה לנו הדפסת פלט מהבינדי, אני אפילו ידגים איתכם, אני ממש אסביר לכם בצורה מפורטת איך זה נראה, מה זה אומר. כלומר, אתם בסופו של דבר, כל החישובים בחוברת, אני הולך לראות אותם באיזשהו פלט, אני אסביר לכם את זה אחרי זה בדיוק איך עושים את זה, ויהיה לנו העברת עומסים לעמודים, כלומר, אני מרכז ממש דבר-דבר. נגיד, יש לי עמוד שמספרתי אותו כעמוד מספר 1 ויהיה לי בגג, העומסים, אז הם מעבירים איזה שהם, כן, נגיד יש איזה שהיא, סתם אני אתן לכם דוגמה, נגיד זה העמוד ויש לו קורה כזאת וקורה כזאת, אז בעצם יש ריאקציה שאני אראה מהבימדי מהקורה הזאת, יש ריאקציה שאני מהבימדי מהקורה הזאת, שני הריאקציות האלו ביחד, אני סוכם אותן פה, ואז אני רואה איזה עומס עובר לי מהגג לעמוד הזה. ואחרי זה, בקומת קרקע, אותו דבר, נגיד יהיה לי שני קורות, מוסיף אותם גם, סך הכל זה יהיה העומס שעובר לקלונס. נעשה איתכם את זה בצורה מפורטת, אני אראה לכם דוגמה, אבל באופן עקרוני ככה, על רגל אחת, זה מה שצריך לעשות. חישוב עמוד, אז אחרי שנחשב את כל הקורות של תקרה ורצפה, יש להכין טבלת עומסים. מפורטת, אני קצת אתקן פה אחרי זה את המייל על כל הדברים האלה, שזה ייראה ככה יותר ברור. עבור עמוד אחד יש לחשב זיון ברזל אנכי וחישוקים של העמוד לפי עומסי הרס בתקרת גג. במקרה הזה אין צורך להוסיף משקל עצמי, אז גם אני אעבור איתכם על דוגמה איך עושים את זה. וחישוב כלונסאות, אחרי זה ממש מחשבים כלונס-כלונס. אז כל אחד יהיה לו איזשהו, uh, בעצם אני צריך שתעבירו לי uh, דוחות קרקע. עכשיו, במידה ואין לכם, תדברו איתי, סתם תיקחו מאיזה פרויקט, כמו שיש לכם תוכנית אדריכלית, אפשר גם למצוא כל מיני דוחות קרקע. אז uh, עכשיו, מבחינת uh, תוכניות, עוד לא העבירו לי, לצערי, את המאגר, אז אני עוד בודק לכם את העניין הזה. שזה, אין לי מה להגיד לכם, אני באמת משתדל לקדם את העניין הזה. ומבחינת דוח קרקע, גם מספיק תמצאו איזשהו פרויקט, בואו ננסה אפילו, אתם יודעים מה, אפילו עכשיו ככה ביחד. דוח קרקע, וילה, נערף בית אביב, סתם אני רושם. כאילו אפשר לחפש, לדעתי, אם מחפשים מספיק טוב, אפשר למצוא איזשהו דוח קרקע קיים. עכשיו, במידה ואתם לא מוצאים, תדברו איתי ואני אעביר לכם את הנתונים של הקרקע, אני אסביר לכם גם את המשמעויות. כל אחד אני אתן לו נתונים קצת אחרים. כי בעצם קלונס הוא מעביר חיכוך לקרקע, וכל קרקע היא קצת אחרת. אז בעצם לפי זה אפשר לדעת איזה כלונסאות אנחנו נבחר. בן, אם אני אביא עכשיו דוח קרקע, כולם יוכלו להשתמש בו? כאילו זה... לא, לא בדיוק. אני... תעביר לי דוח קרקע, וכל אחד, אני, אני אסביר לו את הנתונים שלו. אין בעיה, זה, זה אפשר שזה יהיה הבסיס. ולפי זה כל אחד אני אתן לו את הנתונים שלו וככה תרוצו על זה. טוב, אז היינו בחישוב תלונסאות. אני אסביר את זה אחרי זה בצורה ככה יותר מפורטת, אני אתן לכם גם דוגמאות. איך בדיוק מחשבים? חשוב מאוד, לה... כמו שאמרנו, אורן העביר לי דוח קרקע, אז כל אחד בהגשה של הפרויקטון, בהצעה להגשת האדריכלות, להגיש גם דוח קרקע, או להגיד לי אין לי דוח קרקע ואני אתן לו את הנתונים של הקרקע במקום. עכשיו יש פה, יש לבצע, עכשיו מי, מי שלא יודע, בדוח קרקע בעצם, שם יהיה לכם את המידות המינימליות של כלונסאות ולפי מה מחשבים אותם, ואנחנו ככה, בהמשך אני אסביר בדיוק איך מחשבים. חישוב לא כזה מסובך, רק להבין את העקרונות. אז בסוף בעצם אה, יהיה ספר כזה של, ה, של כל החישובים, של הפרויקטון. אז כמו שאמרתי, נצטרך להדפיס את כל הפלטים של בימדי, לצרף דפי חישוב, לכרוך את הספר ולהגיש אותו. אז בסוף זה בעצם להגנה, אני מבחינתי לפני ההגנה אין לי שום בעיה שתגישו את זה כ-PDF, בהגנה עצמה צריך לבוא עם זה וככה נבחנים. עכשיו אני אראה לכם, נעבור ככה על דוגמה, יש לי איזה דוגמה של uh, תלמיד שלי, הייתי עושה שיעורים פרטיים ועזרתי לו, ובעצם uh, ככה זה אמור להיראות, כמובן שאנחנו לא באריאל, אז uh, אם כבר שימו לוגו של עתיד, וזה בהתחלה לא ככה אמור להיראות, <אז> זה? רחוקים מהם שנות אור. אוקיי. Okay. אז יש uh, תוכן עניינים, אמור להיות. נותנים הקדמה. פחות או יותר, תעזרו בדבר הזה, כמובן כאילו זה כלל מנחה בסופו של דבר. כמובן, אנחנו לא מאריאל, כל אחד והשטח שלו. אין לי בעיה, אני ממש מעביר לכם דוגמה שתוכלו לעזר בה. בסופו של דבר תסביר לכם ככה את הכללים העיקריים. ואז יש לנו ככה... קומה קומה אז קודם כל יש לנו את התקרה אז בעצם בפרויקטון הזה זה, זו הייתה התוכנית זו התוכנית האדריכלית אלו המבטחים בעצם ההיקף החיצוני זה בערך הדבר הזה זה בערך הסדר גודל של איך פרויקטון אמור להיראות, כל אחד זה והווילה שלו והצורות שלו, אבל אה, לא יודע, איזשהו מבנה כזה, או איזשהו מבנה, סתם דוגמה כזה, כנראה אני לא יאשר. עוד פעם, מבנה שהוא כזה, או בווילות הן פחות או יותר זה הכיוון, כל וילה וה, והאספקטים שלה. שימו לב, סתם דוגמה, במשהו כזה, אם אני חייב איזשהו עמוד פנימי, אז הנה, במקרה הזה, פה היה עמוד פנימי, רואים, זה ממש צומת של, של קירות, אולי פה אפשר להוסיף אם רוצים, תלוי מאוד במקרה, כל מקרה לגופו. ורואים, נגיד, פה אין עמוד, סתם דוגמה, גם אם זה היה מפתח גדול יותר, כי יש פה חלון, אז אסור להוסיף פה עמוד. אבל זה ככה אדריכלות, זה דבר ראשון, זה אדריכלות. זה העומסים שלו, כמובן שהם קצת שונים מהעומסים שלנו, אצלנו תסתכלו לפי הנתונים. ויש לנו את המפלסים, בעצם יש לנו את המפלס של הגג ושל קומת הקרקע, כל אחד והפרויקט שלו. אז התחלתי מתכן קומת גג, תכן קומת גג מבחינת האדריכלות ככה זה נראה, פה כמובן יהיו לנו את כל הקורות העולות בהיקף. והסימונים האלה זה של שיפויים. השיפויים הם לא בבטון הקונסטרוקטיבי, אז מבחינתנו הם לא מעניינים יותר מדי. זה בעצם השיפויים האלו, הם מתבטאים בסוף כעומס קבוע נוסף, ואנחנו עושים את זה לפי מה שנתתי לכם בהנחיה. כמובן, לציין איזה בטון אתם משתמשים, כל הדברים האלה. ובדקתי פה חלופה ראשונה. חלופה ראשונה, מה שהיה פה, בעצם יש את הקורות ההיקפיות, שימו לב, כרגע, נכון לעכשיו, הם כולם 20 על 60, ויש את העמודים. בסדר, כל עמוד, בעצם אתם תראו, כל קורה זה סמך, ואחרי זה שנסתכל, סמך של קורה זה עמוד. אז יש לנו פה איזושהי קורה סמויה, פה איזושהי קורה סמויה, ופה זה בעצם חלופה ראשונה שהתקרת צלעות מתוחה בכיוון X אז הקורות הן בכיוון Y אז כל הסכמות שאתם רואים פה זה בעצם סכמות של תקרת הצלעות אז ממש עושים חישוב ידני בתכלס אני לא, לא כזה קריטי לי כשתסתבכו פה יותר מדי, רק תראו לי מה האלפס המקסימלי מבין כל הסכמות ולפי זה תעשו חישוב ידני זריז נגיד הנה זה האלפס מקס, יצא מהסכמה הרביעית במקרה הזה כי פה זה סמך סמך, אין לה המשכיות אז לפי זה, כלל ראשוני בצלעות תעשו חלקי 17 עוד פעם, זה כלל, זה כלל כן, עובי ראשוני, אין בזה כלום, זה לא, זה לא באמת קובע לי את הגובה. לפי הגובה הראשוני הזה אני מתחיל לבדוק. אז נגיד פה בדקתי 22, בסדר, יש לכם פה את החישובים. אני לא אכנס עכשיו לכל, לכל דבר קטן פה, כי עקרונית זה דברים שלמדתם בבטון, ותראו איזה יופי זה מפורט לכם, יהיה לכם את הדוגמה הזאת. אז במקרה בסוף עם החישוב יצא לנו שהגובה הדרוש הוא 18, כלומר זה תקין. בסדר? כמו שאמרתי, מקרה כזה כן עדיף אולי קצת לשחק עם הסכמה, לראות איך מגיעים למינימום שהמלצתי 25. לא יודע מה, אולי יכולנו להוריד את הקורה הזאת, אולי אפשר לוותר עליה. בסדר? כי במילא... שמונה עשרה, עשרים סנטים לא עושים את זה בצלעות. אבל בסדר, עוד פעם, זה עוד משהו שהוא סביר, זה לא יצא לי פה איזשהו שתים עשרה או עשר סנטים, זה אומר שהמפתחים ממש ממש קטנים. אז בעצם זה הסכמה, ואז בודקים גם את הקורות הסמויות. בעצם הגדול מביניהם, זה מה שעיכבה לי, להכל יש את אותו גובה. אז הקורות הסמויות, בעצם אם אני מסובב את הקורה הסמויה הזאת, אלו המפתחים שלה. כלומר, יש לי את המפתח מפה לפה ומפה לפה. פה זה כבר סוג של רתום, כבר יש לי פה, זה ממש צמוד לקורה העולה, זה לא כזה רלוונטי. אז לשים לב, לפי עמודים, בעצם זה הסכמה עמוד עמוד עמוד. ופה יצא לנו האל 0 המקסימלי, כמובן לפי המבטח הזה, יצא שבקורה הסמויה צריך 440 סנטים, כמובן מעבירים עומסים לקורה הסמויה מהתקרה, כשזה קורה פנימית היא תקבל חצי ממבטח מכל צד, כלומר יש את העומסים שעל התקרה, מעבירים חצי מכל צד, ומפה יוצא לנו את העומס, זה העומס שעובר מהתקרה. במקרה הזה לדעתי יש פה טעות, אני רואה רשום פה 0.6, הקורה הזאת כמו שאמרתי תקבל חצי מכל צד. אז יש פה איזושהי החמרה. יש פה חישוב משקל עצמי של הקורה, ובעצם האפסר הכולל זה הריאקציה ועוד משקל עצמי. סוכמים את זה, מוצאים את העומס על הקורה הסמויה. פה הייתה הנחה ראשונית של קורה ברוחב 80. כמו שאמרתי, מותר עד 4 פעמים גובה התקרה, אז 80 זה קטן מ-88, שזה 4 פעמים גובה התקרה הזאת, אז אין בעיה. וככה עושים את זה, עושים חישוב ראשוני, מחלקים את האפסר שעל הקורה ברוחב. מגיעים לדבר הזה, מפה לפי טבלאות או לפי נוסחה מוצאים את ה k 1 2 ובעצם מפה k 1 2 מציבים את זה ב-H הדרוש הזה. עכשיו מה זה הדבר הזה רק? מה זה פחות 1.20 כוכבית? אני בודק שנייה כנראה פה זה היה איזשהו חישוב באופן כללי, אל תסתבכו עם הדבר הזה, בגלל זה אני מסביר לכם פה את הדברים האלו. מפה, מוצא כ-1-2 מציב פה, בסדר? אל תסתבכו עם זה יותר מדי. אז פה, יצא שדרוש לי פה גובה של 30.3. אז הגדלתי את הקורה, כשהגדלתי את הגובה שלה אני יכול גם להגדיל את הרוחב שלה, ויצא שעדיין זה לא מספיק. אז בסוף אני רואה שאני חייב גובה 30 סנטים והגובה 30 סנטים זה אומר שהתקרה גם היא תהיה בחלופה הזאת 25 פלוס 5. לפני שאני מתקדם אני אתן לכם עכשיו זמן לשאלות למי שיש. אתם יכולים לשאול שאלות אם משהו לא ברור עכשיו. זה בעצם חלופה אחת שבדקתי על תקרת הצלעות. אין שאלות לאף אחד? להתקדם? כל ה... זה רק בבימדי או גם באוטוקאד? עוד פעם, אתה רואה, יש פה גם אוטוקאד. בסוף בסוף אתם מגישים תוכניות, ממש זה שילוב של, אה, של שניהם. אבל תוכניות זה משהו מוכן, לא? איזה זאת אומרת משהו מוכן. אמרת ש... תוכניות, אתם מכינים תוכניות. שמים עמודים, מוסיפים וביקורות. <תוכניות> טקסטים. זה עוד סתם I דוגמה know, בחוברת, זה, זה רק צילום. בסוף מגישים גם תוכניות, אני אראה לכם את זה. אתה זה כמה זה, 106 דפים בסוף אני רואה? זה ספציפית, יכול להיות, יצא לכם קצת יותר, קצת פחות, אבל זה בערך okay. הסדר גודל. רוב הדפים, אתה תראה, זה החישובים של הבימדי. רואה, הרבה מהדפים זה חישובים של הבימדי. אין פה ממש עשרות עמודים, רוב העמודים. אני אראה לכם בסוף איך עושים את זה, אין... זה לא איזה משהו... אז זה יוצא יותר ארוך מהפרויקט. זה אמור להיות פחות. בסדר. אז זה מבחינת... עוד פעם, בסופו של דבר, כמה שישקיעו יותר, ככה הציון יהיה בהתאם. זה כבר תלוי בכם, אני לא נכנס לפינות האלה. אני אסביר לכם פשוט מה צריך לעשות מאלף ועד תף. אז זאת הייתה חלופה ראשונה. נקבע לנו שצריך לעשות את הצלעות והקורות הסמויות שלהן בגובה של 30. הצלעות יהיו 25 פלוס 5, אז נבדוק רגע את הכיוון השני. פה סובבתי את התוכנית, סובבתי את התוכנית, כלומר פה זה מתוח בכיוון Y. עוד פעם, אם אני חוזר, זו התוכנית המקורית, ואז כשאני הולך לפה, היא מסובבת, זה פשוט יושב לי יותר טוב על הדף, זה כל העניין. ואז פה, אז, אז פה הסכמות של ההצלעות, הנה סכמה אחת, הנה שנייה, שלישית, רביעית, שימו לב שיש לי פה גם קורות סמויות מסובבות, אין לי כאילו ממש, שימו לב עם איזושהי זווית. אין בעיה, מותר לעשות את זה, כמובן עד איזושהי זווית מסוימת. כל עוד הזווית היא בסדר גודל של משהו הגיוני. הייתי אומר, עד 45 מעלות זה סביר. מעבר לזה, פשוט תחברו, ת, תחשבו את הקורה הסמויה כפרקית, כאילו אין לה המשכיות. זה כל העניין. אז אלו הסכמות של התקרה בחלופה הזאת. כמובן, לדעתי זה קבע. בואו נבדוק את זה רגע. אז בסוף, מה זה זה גם נראה לי יש פה איזושהי טעות, לא יודע למה, החישוב פה הוא לפי החישוב הקודם. פה ספציפית מה שקבע זה 460, כי יש לנו 460 כפול 1. אז עוד פעם, בגלל זה זה טוב שאני עובר איתכם, אני מסביר לכם את זה. אז פה עקרונית היינו עושים 460 חלקי, שימו לב שאין בעיה להגיע למטה, זה סך הכל חישוב ראשוני. זה כבר ההחלטה שלכם, אתם רוצים להגיע למטה, להגיע למעלה. כמובן, יש לכם את הספר סטטיקה, שאתם יכולים להיעזר בו לאיזה בלוקים יש בעצם לצלעות. אם אני אלך... לא, זה לוחדים, לא רלוונטי. רגע... או זה אמור להיות אזור עמוד 50 כזה. רק רגע, אני רוצה להראות לכם את זה. יכול להיות שלכם יש גם דף שהוא קצת אחר, אני לא אהיה איתכם קטנוני. כאילו עקרונית, אמור להיות איזה דף שאתם יכולים להסתמך עליו בחישוב משקל העצמי. הנה. בואו נראה אם זה זה. לא, זה לא זה. לא, מקסימום אחרי זה אני אעביר לכם את זה, אני לא רוצה להסתבך על זה. יש איזשהו דף. שמראה לכם uh, גדלים מותרים ל... ל... ל, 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 ל צלעות. רגע, אולי זה זה? נראה רגע. לא, זה של אוחדים. אז אני אחרי זה אעביר לכם איזה דף שהוא מראה לכם... אה, ah, הנה, הנה, את זה חיפשתי. אז יש את זה, יש כאלה שיכול להיות שיש לכם איזשהו גובה דומה. עקרונית, אני ממליץ לכם ללכת לפי הגבהים האלו. שמה שאתם רואים פה למטה זה העובי של הבלוקים, וזה אני ממליץ לכם לתכנן לפי הסדר גודל הזה. אז מה שאנחנו רואים, שנייה אני קצת יעבה את זה שזה יהיה יותר בולט. אז בעצם למטה זה הבלוקים, וזה כולל טופינג, מה שרואים למעלה. עכשיו אין לי בעיה, אתם רוצים תלכו בכפולות גם, אתם יכולים עוד יותר ללכת על האזורים האלו פה, פה ופה. יש גם את הגדלי ביניים האלה, שאתם גם יכולים לעזר בהם, ומה שהדבר הזה מראה בעצם, זה את המשקלים של, של הצלעות. עקרונית, אם אתם לא מכירים את זה, זה מבלבל אתכם, תעשו חישוב משקל. עכשיו זה בעצם, זה מראה לכם, זה תלוי גם ב-BW שאתם בוחרים, אם הדבר הזה מבלבל אתכם, תעשו חישוב משקל, אבל מאוד חשוב, זה מבחינתי הסדר גודל של האופציות בצלעות. אם יש לכם איזשהו מקרה חריג ואתם רוצים להתייעץ איתי בשיעורים הבאים, אמרתי לכם יהיה זמן לשאלות תמיד, אז תדברו איתי ויכול להיות שאני אאשר במקרים מסוימים חריגים. או האם נגיד הגודל הזה זה איזשהו גודל לא סטנדרטי, שהוא גם קיים. אז לא יודע, אם מישהו יוצא לו ככה והוא רוצה ככה, תראו לי ונדבר על זה באופן פרטני. <coughs> אז פה יצא אה, קרוב ל-25, אז בעצם נבדק פה 25, עשו פה חישוב ידני לבלוקים. שימו לב, משקל בלוק מבחינתי הברירת מחדל זה לפי המשקל הזה, שזה בעצם, לדעתי, חושב שזה גם טעות הדבר הזה, זה אמור להיות 0.5 הדבר הזה. 0.5, כנראה החליפו פה בין השטח למשקל עצמו, יכול להיות. אבל באופן כללי, אם לא ברור לכם, מבחינתי משקל בלוקים של תקרת הצלעות 0.5 טון למטר קוב. ואז זה מה שמציבים פה בנוסחה. זה נוסחאות שאני לא מתעמק עליהן יותר מדי, זה דברים שלמדתם בבטון. תעשו ככה או מהטבלה, אין לי בעיה, תציגו את זה בחוברת איך עשיתם. אז יש פה את החישוב בעצם, ובסוף יצא לנו שגובה 25 זה תקין, ולפי זה בעצם בדקתי גם קורות סמויות. אז בדקתי את הקורה הסמויה הקריטית, לדעתי זאת הייתה הקורה הסמויה, בואו נסתכל על זה ו... ואני אסביר. בואו נראה, אני רוצה לראות מה הסכמה שלה. אז יפה, בגלל הזווית הגדולה, בגלל הזווית הגדולה, מה שנעשה פה פה, אז זה איזושהי הנחה. נעשה פה איזשהו חישוב של חצי ריתום. כאילו ההמשכיות פה היא לא, היא לא ריתום מלא, היא חצי ריתום. ואז נעשה ממוצע בין מקרה פרקי למקרה רתום בצד אחד. זה בעצם מה שהחישוב פה מסביר. ואז זה, כפלו את זה במפתח הגדול מביניהם, כלומר ה-392 זה המפתח הזה. כי המפתח הזה יוצא קטן יותר, לא זוכר כמה זה, אבל זה יוצא קטן מהמידה הזאת. אז לפי זה יצא לנו שזה האלפטוס. אז הייתה פה הנחה של רוחב ראשוני של 80, תקרה בעצם היא 20 פלוס 5. ו-80 זה קטן מ-4 פעמים הגובה, מותר להניח את זה, תמיד תבדקו שאתם בתחום הזה, 4 פעמים הגובה במקרה הזה זה 100 סנטים, שזה הרוחב המותר. אז פה גם יש העברת תומסים, פה באמת 0.6 שיש לכם, שזה הסמך הקיצוני, וזה סמך פנימי ראשון, מעבירים 0.6. אז זה, לומדים את הדבר הזה. בתכן הנדסי. אז בעצם העבירו פה את העומס, חישוב משקל עצמי, סוכמים ריאקציה של מקרה ומשקל עצמי של קורה, יצא לנו שזה העומס על הקורה, מחלקים ברוחב כמו מקודם, מפה מוצאים את האפסר. פה בעצם, סליחה, מוצאים את ה... מהאפסר הזה מוצאים את ה-K1-2, מציבים את ה-K1-2 בחישוב הידני. אז יצא פה תקין, יצא שאפשר, במידה וזה לא היה תקין, אז פה יש לנו עוד קצת אפשר לשחק עם זה, אפשר קצת להגדיל את הרוחב, במקרה הזה. כי שימו לב, זה יחסית קרוב לגובה. אז יצא לנו בעצם סכמה קודמת, היה לנו גובה של 30, ופה יצא לנו 25, לכן זו הסכמה שנקבעה. <clears throat> למישהו יש שאלות? לפני שאני מתקדם. כאילו הסכמה הקודמת אנחנו צריכים לנתק איתה קשר. בדיוק, אתה עכשיו מתקדם בפרויקט מבחינת כל החישובי קורות, רצפה, הכל, בעצם שבסוף מצרפים לחוברת. במקרה של התקרה זה לפי הסכמה הזאת, זו הסכמה הנבחרת, איתה מתקדמים בפרויקטון. כלומר יהיה לכם חישוב ראשוני בשני הצדדים, ואז מה שנבחר מתקדמים איתו להמשך כל הפרויקטון. בסדר? למישהו יש עוד שאלות? אוקיי, אני מתקדם. אז בעצם יש פה חישוב ברזל ידני עבור סכמה אחת לא מסוימת. אז מה, כי אמרתי לכם, הראתי לכם את זה, אם אני מסתכל פה למעלה, שני, אני אראה לכם את זה, זה אה, בדרישות. אז את זה עשינו, חישוב רוחב קורה סמויה, והגענו לשלב הזה בתקרת צלות. חישוב ברזל עבור סכמה אחת לא מסוימת. אז לקחנו פה, כמו שאמרתי, חייב להיות משהו עם לפחות שני שדות. אז יש פה את הקורה הזאת. אני רוצה לבדוק רגע איזה... אה, זה נראה לי... סליחה, זה נראה לי הצ... התקרת צלעות עצמה. בואו נראה רגע. הנה, כן. סכמה 2 של התקרת צלעות. בסדר, אז לקחו את הדבר הזה בעצם. <coughs> זו הסכמה. יש לנו משקל עצמי בעצם שהוא חושב כבר קודם, יש לנו את אלה שיהיו נתונים לכם, הראיתי לכם את זה במצגת, מהם מה העומסים על התקרה, מחשבים כמו בבטון, FD-MAX, FD-Mין, כל הדברים האלה, ויש לכם פה את החישובים. כשאני רוצה לחשב צלע, לאחר שיש לי FD-MAX, מצאתי אותו, אני כופל אותו ברוחב הצלע, כלומר במקרה שלי בגלל שיש לי 15 זה ה-BW במקרה הזה ועוד בלוק של רוחב 50 אז סך הכל יוצא לנו 0.65 צלע אז זה העומס בטון לצלע ככה יותר מדויק אם אתם רוצים להגיד הדבר הזה זה טון כאילו ה ה אני אסביר לכם מה זה אומר כאילו לאורך הצלע בעצם אני אסתכל על איזושהי צלע, אז לאורך הזה זה באמת טון למטר, וזה מתפרס על צלע אחת. אי עשיתי את החישוב הזה לפי ה-BF, ככה צריך לעשות. עכשיו ה-FD-Mין, כמובן זה חישוב שעושים 1.2 רק במשקל עצמי, יוצא, פה יש טעות, רגע, בואו נראה שאני לא... כאילו פה לא... כפלו, אה הנה סבבה, ואז כפלו ברוחב צלע, אז אותו דבר, יפה, חשבתי שזה התפספס, אז באותה צורה זה היה החישוב של ה-FD-MAX, ואז זה החישוב של ה-FD-M�י. בעצם צריך לכפול ברוחב צלע, אלו העומסים שעל פיהם נחשב את הברזל. עכשיו מומנט, אל תסתבכו, אתם יכולים, אם יש לכם מקרה כזה של שני שדות, תיקחו על פי הנוסחה, בעצם הוא עושה איזשהו ממוצע כזה, בסדר? שיש לכם את ה-BF כפול FDMAX, זה בעצם, בעצם המספר הזה, זה ה-BF כפול FDMAX, וכופלים אותו במפתח, בעצם לקחנו פה LA כדי לחשב את הברזל התחתון בשדה A, מבחינתי תיקחו את הדבר הזה כנוסחה, כן? כפול חצי, ואז יצא לנו שזה המומנט. ואז לפי בטון מחשבים את הברזל. אותו דבר נעשה בשדה B עם המפתח של שדה B. העומסים כמובן יהיו אותו עומס. ויש לנו את החישוב של ה... של הברזל העליון, ברזל עליון, מה שאתם עושים, תיקחו את זה ממש, פעם אחת מחשבים לפי, לפי מומנט משדה A, זה החישוב, פעם אחת, זה כאילו חישוב של, שיש לכם סכמה, אני אסביר מה זה אומר, זה אומר שיש לכם איזושהי סכמה כזאת, פעם אחת עשיתי לפי שדה A, השדה השמאלי במקרה הזה, אז זה החישוב לברזל, כאילו למומנט, אני אראה את זה, למומנט הזה. אז עושים פעם אחת משדה A, פעם אחת משדה B, ואז עושים להם ממוצע. אז זה החישוב לשדה A, זה החישוב משדה B, עושים להם ממוצע, זה הערך שיצא לנו. ולפי זה מחשבים בעצם ברזל. אז זה חישובים של ברזל מינימלי, מקסימלי ומומנט כמו בבטון, אני לא הולך להתעמק על זה יותר מדי בקורס הזה. אחרי זה מי שירצה בשאלות הפרטניות ננסה לעזור במה שאפשר. שים את זה רק לשדה אחד בתקרת צלעות. יצא לנו בסוף שזה הברזל הדרוש, אז במקרה הזה 2 קוטר 12, גדול מהברזל הדרוש. מכסה לנו את זה. אני ממליץ לכם בדרך כלל, בתקרת צלעות, לשאוף לשני ברזלים. אם הקוטר, אני ככה נותן לכם איזה כלל, אה, כזה באמת כלל, אה, כלל כללי כזה, אם הקוטר אה, הוא קטן יחסית, לא יודע מה, קוטר 8-10, אין בעיה לשים איזה 3, ממליץ לכם תמיד לשאוף לכמות של שני ברזלים בצלע, כלומר זה אומר שאם יש לי איזושהי צלע כזאת, אז יש לי פה שני ברזלים. עכשיו כמובן אין בעיה, אפשר גם במקרים בעייתיים, לא יודע מה שאני צריך, הרבה ברזל, אני לא אשים בצלע איזה קוטר ה-25. עוד פעם, זה גם דברים שתוכלו להתייעץ איתי על זה במהלך השיעורים העתידיים, אז אפשר נגיד לשים ארבע ברזלים בשני שכבות, מותר לעשות את זה. אז זה עבור המומנט השלילי, אז מומנט שלילי כמובן, אני הראיתי לכם כאילו זה למטה, מומנט שלילי כמובן זה ברזל עליון, אז זה היה החישוב לברזל העליון. ואותו דבר, יש פה חישוב לברזל תחתון, אז פה כמו שאמרתי, הקוטר הוא יחסית קטן יצא בברזל התחתון, והרוחב של הצלע במקרה הזה די גדולה, זה רוחב 15. שלוש קוטר שתיים עשרה, האמת שזה די צפוף, אבל זה סביל. איך אתם יכולים לבדוק את הדברים האלה? עוד פעם, יכול להיות שזה טעות, אני לא, לא ממליץ לכם להסתמך כאילו הכל פה נכון. זה ככה כללים מנחים של בערך איך החוברת אמורה להיראות. אז איך אני יכול לדעת אם הדבר הזה הוא הגיוני? יש בספר סטטיקה, נבדוק איזה עמוד זה לדעתי, אולי עמוד. שמונה בערך, שנייה נראה את זה ביחד. יש בספר סטטיקה עמוד כזה, שמראה לי בערך מה הסדר גודל הסביר של כמות מוטות לפי רוחב של קורה. עכשיו זה באמת מדמה לי כמו תחתית של צלע, מבחינתי זה מאוד דומה. אז נגיד פה, שימו לב, שלוש קוטר 12, אני אעשה את זה בצבע אחר, 3, קוטר 12, רוחב דרוש זה 12. אני ממליץ לכם ככה, אני לא אתקטנן איתכם על הדברים האלה, אבל אני ממליץ לכם להשתדל תמיד ללכת על כמות בברזל תחתון של צלע, לשים כמות של שתי ברזלים, להשתדל להגיע לזה, ואפשר עוד פעם ארבע בשני שכבות. עדיף להימנע מזה, העדיפות היא שני ברזלים פשוט ועוד פעם איזשהו כלל שאני, זה כהמלצה אבל זה ככה סדר גודל שהוא הגיוני כל הרוחב שאתם רואים פה לא משנה למה אם אתם עושים איזה הדבר הזה הוא גם לתכנון של קורות תקף, בסדר? אז כל איזשהו רוחב בעצם זה רוחב של הצלע או קורה אם אני אתכנן קורה ואני ארצה לדעת כמה ברזלים אני יכול לשים בקורה, אז אני ממליץ לכם לעגל, להוסיף את זה, כל הבי שאתם רואים פה, להוסיף לפחות איזה שלוש סנטים. כלומר, שלוש ברזלים וקוטר שתים עשרה, אם אני מוסיף לרוחב הדרוש המינימלי שתים עשרה, אז לפי הכלל שאני מלמד, תוסיפו לזה איזה שלוש סנטים, אז המינימום הדרוש לדבר הזה זה חמש עשרה, במקרה שלנו רוחב הצלע ה-BW 15 אז אין פה שום בעיה. אני נותן פה עצירה לשאלות, מי שיש לו שאלות זה הזמן. אוקיי, אני שומע שתיקה אז אני בעצם מתקדם. כמובן צריך לעשות איזה בדיקת צורך בהפיכת בלוק, זה גם, זה קיים פה, תראו בדיקת הפיכת בלוק לפי כפיפה וגזירה, לפי כפיפה, בודקים את זה במומנט השלילי, אז יש פה חישוב קודם כל של MCD-MAX, עושים אותו לפי ה-BW, זאת הנוסחה, אתם יכולים להסתמך עליה, ה-BW כל אחד לפי מה שהוא יבחר, בדרך כלל תיקחו 12 סנטים או 15. מה שנוח לכם לא קריטי לי, אבל זה מה שאתם מציבים פה במטר בנוסחה הזאת, ואת ה-D מציבים בסנטימטר. במקרה הזה הגובה היה 25, ה-DS 3, 25 פחות 3 זה ה-D שלנו. מציבים את זה בנוסחה, יוצא לנו שזה MCD-MAX. במקרה הזה הוא קטן מה-MD. בואו אני אראה לכם, נראה מה המומנט השלילי שלנו, נחזור לזה רגע. המומנט השלילי פה היה 2.5 טון מטר. כמובן בגלל שזה צלע, זה טון מטר בצלע. שוב לדעת, אז הדבר הזה יצא לנו 2.5, ה-MCD-MAX גדול מזה, לכן אין צורך בהפיכת בלוק משיקולי כפיפה. החל מפה, זה לא מפורט, צריך להגיד זה חישוב הפיכת בלוק משיקולי גזירה ואז החישוב הראשון זה את ה-K בעצם מציבים עוד פעם אלו נוסחאות, אתם יכולים לעזר בזה, זאת הנוסחה אני גם לא מתעמק על זה יותר מדי כי זה דברים שלמדתם בבטון ואתם אמורים לדעת אותם פה יש לכם דוגמה של איך פחות או יותר החישוב אמור להיראות כלל מנחה כזה. תעשו את זה קצת אחרת, אבל זה עדיין לפי התקן וזה עדיין הגיוני וזה לפי מה שלימדו אתכם בבטון, הכל בסדר. זה כלל מנחה ואיזשהו רענון למי שלא זוכר, אפשר להיעזר בזה. בסוף בעצם הגענו ל-VRDC, בעצם ככה אני מדבר איתכם על זה ככה בזריז, ל-VRDC יש שתי נוסחאות. בעצם במקרה הספציפי הזה, החישוב לפי הנוסחה הראשונה זה ככה, לפי השנייה זה ככה, ו-VRDC קובעים לפי הגבוה מביניהם, כלומר זה מה שקבע לנו. אז זה יהיה ה-VRDC של הצלע. אז אם זה VRDC של הצלע, צריך לבדוק מה הגזירה על הצלע. אז גזירה על הצלע, במקרה הזה, בגלל שזה סמך פנימי, אז הגזירה לפי חישוב מקורב זה 0.6 כפול ה-L הזה כפול העומס, ועוד פעם זה בסיס מתכן הנדסי וגם זה 0.6 כפול המפתח הזה במטר כפול העומס על הצלע. אז זה מה שנעשה פה, בעצם 0.6 כפול זה פוד נעשה לפי לפי הגזירה המקסימלית, כלומר הגזירה במקרה הזה מהצד הזה בגלל שזה מפתח גדול יותר, הגזירה תהיה גדולה יותר, זה בעצם הגזירה היותר בעייתית, אז זה מה שנבדק פה ויצא שהגזירה פה ללא הפחתה, בעצם זה הגזירה אם אני מסתכל אם אני מסתכל על הדבר הזה בערך היא תהיה משהו כזה, יהיה לנו פה ריאקציה, ואז גזירה, ואז משהו כזה. בעצם המהלך גזירה אמור להיראות פה משהו כזה. אז הערך שפה, אז בדיוק דיברנו על גזירה כמובן. ויצא במקרה הזה שהגזירה היא קטנה מ-VRDC, לכן לא צריך להפוך את הבלוק. בסדר, אם הגזירה הייתה גדולה מ-VRDC, או שהופכים בלוק או שמוסיפים חישוקים לגזירה, ואם היא גדולה מ vdmax שזה בעצם הגזירה המותרת, אז חייבים לשנות את המידות של הצלעות. עקרונית, גם הסיבוב בלוק אמור גם להגדיל את זה, אבל אז לשים לב לזה, כי כשמסובבים בלוק, המידות משתנות ועושים את החישוב בהתאם. אנחנו עקרונית רוצים להיות באזור, פה יש טעות קטנה, אם אני מבין נכון, פה יש טעות קטנה, כי עקרונית זה, הוא קטן מזה, הוא אמור להיות פה, זה אומר שאין צורך להפוך בלוק. ויש לנו חישוב ברזל לקורה סמויה, אז במקרה הזה נלקחה הקורה הזאת. עכשיו, בגלל שהיא מחוברת לממד, אז יש לה פה ריתום. ממ"ד, למי שלא יודע, הממ"ד הוא מקשית, תמיד. אני ממליץ לכם לעשות פשוט את הממ"ד בעובי, כעובי ההצלעות. כאילו אם נגיד הצלעות פה, נגיד הקורה הסמויה היא 25, אז גם פה שיהיה לנו עובי 25. עובי תקרא. עכשיו, אז פה, אותו חישוב, יש לנו פה את ה-FD-MAX, כמו שראינו מקודם, רק עכשיו. זה לקורה בעצם. אז בעצם מה שעשינו קודם כל זה של הצלעות, האמת זה חושב כבר קודם, ומעבירים את הריאקציה לקורה בחישוב ידני. אז זה ריאקציה מצד אחד, זו ריאקציה מצד שני, מעבירים את הריאקציות. אז לכאורה זה אפילו קצת יורד מהתנאים ומהשכר של משה. Hmm. אז טוב, אז זה בעצם מעבירים את העומסים משני הצדדים של הקורה. כמובן שבמקרה כזה צריך לבדוק, עקרונית נראה שזה האזור הקריטי, שזה המפתח הקריטי. אבל כמו שעשינו אז, נבדוק בעצם מה הברזל הדרוש פה, מה פה ומה ברזל עליון. אז זה חישוב שהוא די דומה למה שראינו מקודם. בסדר, יש פה את כל הפירוט. במידה ומשהו לא יהיה ברור, תעברו על זה, בשיעורים הבאים תרגישו חופשי לדבר איתי על זה. שימו לב, בקורה סמויה יש לה רוחב מאוד גדול. אז אין שום בעיה לפרוס שם הרבה מאוד ברזלים, בדרך כלל גם הדרישה לברזל שם היא די גדולה, זה הגיוני, זה קורה. לצורך הדוגמה, הקורה הזאת, כמה היא? 80 לדעתי על 25. הנה, אם אנחנו רואים זה הרוחב, זה ה-B, היא 80 על 25, ראינו את זה מקודם. אז עבור מומנט שלילי יצא לנו שצריך 7 קוטר 18, ועבור מומנט חיובי יצא שצריך 6 קוטר 18. באופן כללי אני כן ממליץ אה, לבדוק שהקוטר, כאילו שהכמות, זה חשוב הכמות, להשתדל שהיא תהיה אותה כמות. בסופו של דבר, נגיד אם יש לי עכשיו קורה סמויה, ונגיד שזה החישוקים הפנימיים, בקורה סמויה בדרך כלל יש לה הרבה ענפים יחסית, קורה כזאת אני מניח שיהיה לה בערך ארבע ענפים, שנייה אני מסדר את זה. בעצם מסדרים את זה בשני חישוקים כאלו. אז המינימום בקורה כזאת הייתי מסדר. אני חייב קודם כל ברזלים פה, שיסגרו לי את החישוקים, ואז אני אשכפל אותם. במינימום צריך פה ארבע למעלה ולמטה. עכשיו זה לא בדיוק, יש גם דרישה, אני הייתי ממליץ לכם לקחת איזה כלל כזה, נגיד הקורה הזאת היא רוחב 80, אני זוכר שכבר אמרתי לכם את זה בשיעורים, בערך סדר גודל של שמונים חלקי 10 זה 8 ברזלים. לשים בין, אני יודע מה, 8 פלוס מינוס זה יהיה 7, זה יהיה 9, זה בסדר. אין עם זה שום בעיה. שימו לב שבכל מקרה, גם אם התקן לא אומר לי כלום, ברמה ביצועית, אני חייב פה לפחות ארבע ברזלים למטה וארבע למעלה, ברמה הביצועית, שממש יהיה משהו שאפשר להרכיב עליו את הפישוקים שלנו. בסדר, אז במקרה כזה, יצא נגיד פה שש ופה שבע. לא משנה, תעשו נגיד את שניהם שבע קוטל שמונה עשרה או משהו כזה, לא יודע, פשוט שעדיף שזה יהיה אותו, אותה כמות שאחרי זה בחתך זה ייראה הגיוני. באופן עקרוני, אין בעיה, כן? אני, סתם דוגמה, פה עשו שש ושבע, אז סתם דוגמה, סתם אני אסביר לכם איך זה נראה, אז נגיד פה זה בשדה, אז עשו פה שש, אוקיי, אז פה נגיד, היה לנו שש, ולמעלה, עשו את זה שבע, נגיד הוסיפו ברזל גם פה. בסדר, זה הגיוני, אבל באופן כללי, לא רוצה לסבך אתכם, אין שום בעיה שתעשו את אותה כמות למעלה ולמטה, מקסימום תשנו את הקוטר בהתאם שזה יסתדר לכם. עכשיו שימו לב, נגיד אם אני רוצה לבדוק גם לפי הטבלה שראיתי מקודם, בואו נראה נגיד אם שש או שבע זה מתאים לי לשמונים, נגיד שבע קוטר שמונה עשרה. אז זה קוטר 18, פה זה 7, ורוחב מינימלי דרוש זה 29, אין בעיה, זה תקין. פה הבעיה רק שאני לא אשים קצת מדי ברזלים. כי אם נגיד אני באמת שם 4 ברזלים בקורה כזאת רחבה, יכולים להיווצר לי סדקים באזורים האלו. אז כמו שאמרתי, אני ממליץ לכם ללכת לפי הכלל, לא להסתבך יותר מדי עם נוסחאות. תלכו לפי הכלל שאמרתי, נגיד זה רוחב 80, בין 7 ל-9 נגיד, שכאילו חלקי 10 זה 8, זה סביר. וממליץ לכם לשים את אותה כמות בברזל העליון והתחתון, או להסתבך, בקיצור. תפשטו לכם את העניין. עוד פעם, אני לא אתקטנן איתכם, פשוט נותן לכם כללים לעשות את זה פשוט. אותו דבר פה, אז uh, יש עוד חישובים שהם על אותם עקרונות, זה לשדה השני, וכמובן היה פה לשלילי ולשני השדות, אז uh, זה מה שיצא. שימו לב כמובן שאני רוצה שהחתך יהיה לי אחיד, כלומר, אם פה היה לי בברזל התחתון 6 קוטר 18, יודעים מה, אני אפילו אשאיר לכם פה את השרטוט הזה, מה רע? אשאיר לכם את השרטוט הזה. עם הברזלים שהיו מקודם ואם יש לי בברזל התחתון 6 קוטר 18 אז גם בשדה השני אני רוצה שהכמות תהיה 6 פה בגלל שהיה לי פחות מומנט אפשר לעשות את זה קוטר 16 ובדיקת גזירה מאוד דומה למה שנעשה בצלעות פה בדיקת גזירה Ee, בסוף יצא לנו שה-VRDC, לפי חישוב מאוד דומה, הוא כזה, יצא לנו שה-VD הוא קצת גדול יותר, לכן צריך חישוקים לגזירה, ובודקים את ה vrd כמובן, יצא לנו ה vrd יותר גדול מה-VD, אבל בעצם יצא לנו פה איזשהו טווח, שהווידאו ביניהם, אז חייבים זיון דרוש מחושב והמינימלי זה באזור שאני כבר רחוק מהגזירה הזאת. אז יהיה לי בקרבת הסמך זיון מחושב, יש פה הסבר שהוא ממש דומה מאוד למה שעשיתם בבטון. במקרה הזה יצא שהדרישה לענפים המינימלית היא 5, אז נגיד זה ייראה משהו כזה. אז רואים פה נגיד ברמה הביצועית, עוד פעם, אני רוצה חמש, זה מבחינתי שיהיה אפילו ברזל סתם, פוטר עשר, אני יודע מה, פוטר שתים עשרה, משהו כזה, אבל אני חייב חמש ענפים, אז אני חייב פה עוד ברזל שיתפוס לי את זה. בסדר, אז זה יכול להיות שהוא יהיה איזשהו ברזל מינימלי אחרי זה בפירוט שלו. רק להחזיק את הענף החמישי הזה. כלומר יש לנו ענפים בגזירה, זה ענף 1, 2, 3, 4, 5. כל ברזל שהוא עולה מלמטה ועד למעלה. לפני שאני מתקדם, בהרגשה שלי זה זמן טוב לשאלות, אני אתן זמן לשאלות למי שרוצה. יש לכם שאלות כרגע? אוקיי, אין שאלות אז אני מתקדם. נכון לעכשיו, לא היה שאלות בצורה מדאיגה, אתם בכלל פה? אתם איתי? בטח פה. כן, גרשון פה. יפה, אני וגרשון פה בשיעור. יצחק, יצחק, הכל טוב. למה לא? כל הכיתה איתך, זה לא ככה, כל הכיתה איתך. זה מה? לא, לא, הכל בסדר, רציתי לוודא. רציתי לוודא. אנחנו קצת התעוררנו מאוחר לומר שלום, הכל בסדר. הכל טוב, יאללה, אז אני ממשיך. בטח. <אח> <אח> אז השתקתי, אני ממשיך את השיעור. אז זה, בעצם זה באמת חישוב, תראו איזה יופי, איך זה מפורט לכם, מפורט עם כל הנוסחאות, רק תציבו את הערכים שלכם. אז פה יצא שצריך חמש ענפים קוטר שמונה כל חמש עשרה, זה מה יצא במקרה הזה. זה באזור של הזיון המינימלי, כלומר, שזה באזור הרחוק מהסמך. באזור הקרוב לסמך יצא כל עשר, אם אתם לא רוצים להסתבך, אתם רוצים לעשות על הכל לפי זה, אין בעיה, אני לא אכנס איתכם לקטנות, אבל זה מראה ככה, מי שעושה גם את זה, זה מראה ככה על הבנה יותר גבוהה ועל השקעה. זה עוד טיפה חישוב, זה חישוב ממש קטן, זה לא כזה קריטי. ויש בדיקה של האם העמוד חודר לי את הקורה, בעצם זה משהו שהייתם אמורים ללמוד בבטון, במידה ולא אתם פשוט לוקחים את זה לפי הנוסחאות פה, אני אעבור על זה זריז, החישוב הוא... הוא לא כזה מסובך, בדרך כלל החדירה תרצה לקרות בעמוד פנימי, הבטא הזאת בעמוד פנימי תמיד תהיה 1.15 VD זה בעצם הגזירה המקסימלית, חדירה יותר נכון זה לפי ריאקציה. כלומר, אני סוכם את הגזירות מימין ומשמאל לסמך. כלומר, אם אני אלך לפה ואני אחשב, אפשר לחשב את הריאקציה על הסמך הזה, זה ה-VD הזה. בעצם זה סכום הגזירות, זה גזירה מצד שמאל ומצד ימין, סוכמים אותם, מגיעים לערך. יש מקדם בתקן שאומר לנו לכפול ב 115 ואז אנחנו מחשבים את מידות העמוד התאורטיות. העמוד הזה ספציפית הוא 20 על 40. אז כשרוצים לחשב את המידה A, המידה A זה המידה הגדולה. המידה המקורית, בעצם אני רוצה למצוא מה זה A1. איזה חישוב יהיה לכם נוסחה. A1 זה איזשהו A שלפיו נחשב את ההיקף התיאורטי של העמוד. אז יש לו שלושה קריטריונים, לוקחים את הקטן מביניהם. קריטריון הראשון זה פעמיים B, B זה הרוחב הקטן, הרוחב של העמוד הזה. פעם אני אראה רגע את המידות, זה כאילו עמוד כזה של 20 על 40. אני אשאיר לך גם את זה במסמך, תנו להבין על מה מדובר פה. נעשה את זה ככה יפה. הנה העמוד שלנו. <coughs> אז העמוד, העמידות A ו-B, אז אני ארשום לכם שזה B, B שווה ל-20 סנטים, וזה A שווה ל-40 סנטים. עכשיו, מה שאנחנו בודקים פשוט לפי הנוסחה הקטן מביניהם, אין פה מה להסתבך, פעמיים B זה 40, A זה 40 במקרה הזה, 3DM, DM זה אם יש לי בעצם, הקורה של אני אסביר, זה חשוב. בדוק לימדו אתכם את זה, אבל uh, חדירה זה משהו שאני... חשוב לי לתת לו ככה התחשבות רצינית, היו אסונות מאוד גדולים בגלל חדירה, אז חשוב לי שתבינו את זה קצת. בעצם DM, אם הגובה של הקורת, קורה סמויה 25, אז אני מוריד 3 את ה-DS, אז זה בעצם ה-D שלי, ובעצם זה המידה עד לברזל, כלומר יהיה לי פה איזשהו ברזל, זה המידה הזאת, ה-22 הזה. בסדר, אז זה ה-DM, שלוש פעמים DM, יצא לנו שהמינימום זה 40, זה מה שקובע, במידה הזאת ה-A1 שווה ל-A. אותו דבר ב-B, פה זה או B, או שלוש פעמים DM, אז הקטן מביניהם זה D, אז יצא לנו שנקבע על פי B. יפה, אז ה-U0 זו נוסחה פשוט, אני אסמן לכם אותה שהיא נוסחה וגם זה נוסחה U0 זה בעצם היקף העמוד אז ככה מחשבים היקף של מלבן, 40 על 20, מחשבים אותו, וזה היקף כזה שאני מתרחק, בעצם איך הדירה רוצה לקרות היא בהיקף, נגיד זה העמוד שלי, והקורה היא קצת רחבה יותר, הקורה היא איזה משהו כזה, אז בעצם אמור להיווצע לי חדירה משהו כזה. אז על פי יש לכם פה נוסחה, זה בעצם דומה מאוד לגזירה רק בכל ההיקף, רואים זה בחתך, כמובן זה יהיה לפה ולפה, אבל זה לכל ההיקף, כל החתיכה הזאת, כל הקונוס הזה, בעצם כל הקורה פה רוצה ליפול, ואז אם אני אגיע לקשל זה מה שיישאר לי, רק הקונוס הזה. על זה החישוב מתבצע, על זה הוא מסתמך. זו הנוסחה, בעצם לוקח את ה-U0 הזה שחישבתי הרגע, עוד ארבע פעמים פאי, זה DM, הסברתי מה זה DM. זהו, זה החישוב, זה בעצם ההיקף ש של החדירה, זה ההיקף הראשוני הזה. ואז יש לנו את החישוב של ה-K, שימו לב K, אם הוא גדול מ-2, המקסימום ששמים K זה 2, קטן מ-2 אין בעיה, הערך שיוצא לנו. רואו מינימלי זה בעצם זה, אם יצא לי, עוד פעם, זה כאילו חישוב מחמיר אם אני שם רואו מינימלי, מגדיר אותו פה. אם אתם רוצים לשים רואו גדול יותר, אפשר לחשב את המנת זיון לפי הברזל העליון. מי שלא מבין מה זה אומר, זה מבלבל אותו, תיקחו מינימלי, אין לי בעיה, תעשו את החישוב המחמיר. אז אם עושים את הדבר הזה, אז זה ה-VRDC שלנו, VRDC הוא לפי הגדול מביניהם, כלומר, זו המידה, ויצא לנו ש-VRDC גדול מ-VD, מעולה, אז אין לנו פה בעיית חדירה. אין שום בעיה, הכל טוב. זה המצב שאנחנו רוצים להגיע אליו. אם יש פה איזושהי בעיה, אז בעצם צריך לשנות פה, שימו לב, מה משפיע לי על ה-VRDC. נגיד סוג בטון, נגיד היקף, שההיקף הזה הוא לפי גודל עמוד, יש כל מיני דברים שאפשר לשנות. הבא אין שום בעיה, נגיד לשנות גודל עמוד, אם זה הבעיה שלי. בעצם כל מה שאני אומר, אפשר לעשות הרבה דברים. אני לא ממליץ להגיע לרמה של עכשיו לשנות את ה-DM, שזה בעצם לשנות את הגובה, כי זה כבר מסבך אותנו, מחזיר אותנו הרבה אחורה. אז אפשר לעשות דברים, כמו נגיד אולי לשנות סוג בטון של הקורה, שזה גם יכול אולי קצת לבלבל, אז לא חייבים גם ללכת על זה. פתרון הכי פשוט במקרה הזה, בעצם אם אני מסתכל על זה בחתך, אני אהיה לי איזשהו עמוד, אני אסתכל על זה בחתך מהצד, אני אקח את זה לדף נקי, שתבינו מה אני עושה פה. בעצם אם אני מסתכל מהצד, זה העמוד שלי. זו הקורה שלי. בדרך כלל אתם לא, לא אמורים להגיע לדברים האלה, כן? למצבים האלה, אבל אני רק מסביר במידה וכן. פשוט מוסיף איזושהי כותרת. אם אתם מגיעים למצב שאתם צריכים את זה, תתייעצו איתי ואני אסביר לכם מה לעשות, כאילו אני אחסוך לכם חישובים. איזושהי כותרת שבעצם העומס פה, בעצם זה מגדיל לי את ה-DM, זה מגדיל לי פה את ה-DM, כלומר הגובה, הגובה העמוד שמורגש פה בחדירה הוא גדול יותר. במידה ואתם מגיעים, עוד פעם אני מסביר את זה, לא מסבך אתכם יותר מדי, במידה ואתם מגיעים פה, שזה לא המצב, כאילו יהיה לכם, כן יש לכם בעד חדירה, תתייעצו איתי ואני אסביר לכם מה עושים במידה ואתם מסתבכים פה. ברוב המקרים לא אמורה להיות לכם הבעיה הזאת, אבל חייבים לבדוק את זה. זה חלק מהפרויקט, נגיד הראינו את זה אם יש צורך בהפיכת בלוק, זה אנחנו בעצם בדיקת עמוד לחדירה בקורה סמויה. יש לנו בתקרה חישוב גובה קורה היקפית. חישוב גובה קורה היקפית, אז לקחנו פה במקרה הזה את הקורה הזאת. ועוד פעם, החישובים הם מאוד דומים, אני לא רוצה פה לחפור לכם יותר מדי על דברים שהם כבר ברורים. בעצם זו הקורה שלנו, יצא לנו שהגובה הדרוש מאוד קטן. ודיברנו על זה, הגובה המינימלי בקורות העולות מבחינתנו, אם אני מסתכל על זה פה, גובה 60 לפחות, כי אני רוצה שהן יהוו איזשהו מעקה. זה כל העניין. אז פה יצא לנו 20 על 60 הדרישה. ויש לנו חישוב ברזל בקורה היקפית, החישוב הוא מאוד דומה לקורה הסמויה, רק תמיד קורה היקפית תקבל 0.4 וממבטח 1. זה 0.4 כפול מפתח, כפול עומס של תקרה, זה העומס שהיא מקבלת, והם מוסיפים את המשקל העצמי שלה. זה חישוב של חתך מלבני, אין פה יותר מדי, למדתם את זה בבטון. חישוב מומנטים, יש לכם פה נוסחאות שאתם יכולים להיעזר בהן. כלומר, אם יש לי מקרה כזה, אז השדה השמאלי אני יכול לקחת שדה בעצם כאילו שיש לי מקרה של שלושה סמכים, אחד, שתיים, שלוש. מבחינתי תיקחו את הדבר הזה כנוסחה, אני אסמן לכם את זה. זה המומנט בשדה, שוב מומנט בשדה. זה בשדה השני, פשוט שימו לב, בחישוב זה יהיה לפי מפתח אחר. המפתח של שדה אחד זה המפתח השני, לפי זה המומנטים השונים, והמומנט השלילי לפי הנוסחה הזאת. בסדר, זה כבר דיברנו על זה, החישובים מבחינת עקרונות אותם חישובים, לא הולך עכשיו לחפור על זה יותר מדי, כמו בטון, בטח עשיתם את זה מספיק. אז ככה בעצם זה כל מה שצריך לעשות בתקרה. שלב הבא אחרי שעשיתם מבחינת כל החישובים הידניים האלה, כל מה שדיברתי איתכם, יש לכם, אתם מריצים את הכל בבימדי, ובסוף יהיה לנו מספח שאתם פשוט מצרפים פה את כל הפלטים. אני לא יודע אם אני אספיק שיעור הזה להסביר, מקסימום שיעור הבא אני אסביר את זה. איך לחשב בבימדי כבר הסברתי, אתם כבר יכולים לעשות את זה, ונטו כל זה זה הבימדי מוצא, מוציא. הרבה מהעמודים פה זה הבימדי עושה בחישוב בעצמו שימו לב נגיד כל החישובים פה מקצה לקצה לא כולל הבימדי זה בערך 40 עמודים זה גם, עוד פעם, זה לא איזה משהו זניח אבל זה גם לא כמו שחשבתם 106 הרבה מהחישובים זה הפלט של הבימדי עכשיו ברצפה יהיה משהו מאוד דומה אין לי פה מה להסתבך איתכם על זה יותר מדי משהו מאוד דומה בעצם יש לנו חלופה ב-X, שים את הבדיקה, תעברו על זה, יהיה לכם את החוברת הזאת, שים חלופה ב-Y, ובסוף החישובים הם אותם חישובים, בסדר? אתם תראו, נגיד שבדרישות פה, אם אני עולה חישובים ידניים לרצפה, אז יש לכם בעצם את החישובים אמורים להיות אותו דבר די דיברתי איתכם על העקרונות, לא הולך לחפור על זה, אין, אין לי פה מה לחזור על עצמי אה, למישהו יש שאלות? זה הזמן האמת לשאלות, לכל שאלה שעולה, כל הסבר שתרצו זה הזמן לאף אחד אין שאלות? בסדר, אז אני אסדר את הכל אני אסדר את הכל שיהיה לכם, אני אעביר לכם את זה בצורה מסודרת, וניפגש בפעם הבאה. אני מצפה מכם, בשבילכם, שכבר עד אז תגישו לי פרויקטים להצעה, כבר בואו נתחיל לקדם את העניינים. תגישו לי את כל מה שצריך. אפשר להגיש לך פרויקט בוואטסאפ וזהו, שמייל, איך להגיש לך? אז הכי טוב, הנה עכשיו אני רושם לכם בצ'אט, תסתכלו על זה. זה המייל, בן ביטון אס אישטרודג'ימל דוט קום. תרשמו לי במייל ככה. אני נותן לכם פה דוגמה בצ'אט, תעשו לזה העתק הדבק. שלום, קוראים לי, ואז אתם נותנים שם מלא, השם שלך. תעודת זהות, כמובן לפרט. אתם רואים מה שאני כותב בצ'אט עכשיו, נכון? מה זה? לא רואה, לא רואה. לא, אז אין בעיה, עוד רגע, נשארנו. שנייה, אל תדאגו, אז שנייה, אני רוצה שתראו את זה ואני שולח את זה גם בצ'אט, בסדר? שנייה. בסדר, אז יהיה, זה המייל שלי. תשלחו לי בנוסח ככה, נגיד יש לכם את הנושא של המייל, הגשת הצעה לפרויקטון. עתיד. ואז שלום, קוראים לי שם מלא, תעודת זהות. בבקשה תעזרו לי עם זה, לא יהיה זה, אני אגיד לכם מה השם המלא, אני אשאל מה תעודת זהות, זה סתם יכניס אותנו ללופ. אז בואו נחסוך את זה, תגידו לי, ככה, תעודת זהות, בצים מצורפים, פשוט תוסיפו איזושהי אדריכלות. מבחינתי, מי שלא מצא עדיין אדריכלות, תרשמו לי, אני מעביר את זה למכללה, בסדר? אני אמרתי להם שידאגו לי לאיזה אה, מאגר, אני אחפור להם על זה עוד ואני אעביר להם מיילים ונשגע אותם ככה. אני, אין לי מה להגיד לכם מעבר לזה כי אני מנסה לעשות את המקסימום בשבילכם. מצרפים כמובן את הקבצים, מספיק איזה PDF, לא צריך להשתגע יותר מדי. אם יש לכם מקסימום זה שני קבצים, PDF של אדריכלות ויהיה לנו PDF של אה, דוח קרקע. במידה ואין לכם דוח קרקע, אין אדריכלות, אין לי בעיה גם שתגישו לי בקרוב בימים הקרובים, תנסו לעשות את המאמצים למצוא משהו, אין לכם, ואתם רוצים שנקדם עניינים, תרשמו, אין לי PDF של אדריכלות, אין לי PDF של דוח קרקע, בסדר? ואז אני אדע להעביר את זה לגורמים הרלוונטיים ולנסות לעזור לכם בעניין. זהו, הנה, זה הנוסח, אני מעביר את זה עכשיו בצ'אט, ואני אעביר את זה גם בוואטסאפ, שכאילו תעבירו את זה בקבוצה. זהו מהבחינה הזאת, למישהו יש עוד שאלות? תרגישו חופשי זה הזמן. אתה מקריא מה זה? אתה מקריא שמות, משהו? אני לקחתי לפי הסתכלתי על המשתתפים, אני ממלא, מה שיהיה לי שאלות אני כבר אשאל אתכם. בואו נעשה גם ככה, אני... תצרפו אותי לקבוצת וואטסאפ, פשוט אני אומר לכם את האמת, אני כנראה לא אהיה שם הכי זמין, אני אשתדל מדי פעם. אני רוצה יותר כדי שיהיה איזה דו-שיח כזה בינינו, של, של שאלות שאני יכול לשאול אתכם מדי פעם, אם אני אוכל אני גם אענה לכם לתשובות. אבל אני אומר לכם, רוב הסיכויים שאני לא אהיה הכי זמין שם, בסדר? כדי לחסוך כאבי ראש מיותרים. שם אני גם ארשום את הדבר הזה שאמרתי. אני גם אשים לכם את הקבצים, למי שמסתבך עם הענן, אבל באופן כללי, הכל יהיה בענן והכל עדיף שתיקחו משם. כאילו, אני לא אשלח אלף פעם את הקבצים. כן, מה רצית לשאול? אמן. שומע? כן. אני מאוד רוצה, אחי, שאולי שבוע הבא, אני לא רוצה שכולם יהיו תלויים בזה. מה, תלויים במה? לא הבנתי. פתאום אתה, לא שומעים אותך. אני אומר שאני אבוא מחר, בעזרת השם, שבוע הבא למכללה. אוקיי. עוד פעם, אתה משתיק את עצמך, אני לא יודע מה אתה עושה שם. פחות או יותר, מה אנחנו עושים. איך, איך, מה אתה אומר? אתה רוצה לבוא למכללה, לשאול מה עושים? אני רוצה שאתה תכוון... הלאה, תהיה בריא, אתה נראה לי לא איש של טכנולוגיה. רגע, אתה כל פעם משתיק את עצמך. אתה רוצה שאני אכווין אותך. עוד פעם, אפשר לעשות מדי פעם שיעורים בזה, אם אתם רוצים. כאילו, אני אומר, בואו נעשה כזה. אני מאוד חשוב לי, אני לא יודע מה עם הקבוצה. תראי, אני מאוד חשוב לי, אני רוצה לסיים. אתה כבר מסכן אותנו, אריאל, אתה מתחיל ושותק, אחי. כן, אבל הבנתי מה הוא אומר, הוא רוצה בעצם שיעור שיעור הבא בכיתה. תעשו לי את ה... תצרפו אותי לקבוצת וואטסאפ איתכם, בסדר? נעשה איזה קבוצה של הקורס. או שיש כבר... נכון, יש קבוצות לכל שנה או משהו? מה זה? וואי, אין שליטה. יש כבר קבוצות וואטסאפ לכל שנה, לכל קבוצה, נכון? אני לא שומע אותך. מה זה, למה אתה לא שומע אותי? היי, hey, וואן. בנ... שומעים אותי? בן, בנ... לא בנ... תקשיב, שומע אותך שומעים, תקשיב שנייה רגע. כן. תקשיב. כן. יש, יש לנו קבוצה שבעצם פותחת המכללה, אוקיי. ובעצם הקבוצה הזו זה הודעות רק מהמרצים ומהמכללה, כן. אוקיי? מעולה, ו... בדיוק שם אני אשתמש ויש... בזה. אוקיי, אז יש, תיגעי לפזית שתכניס אותך. ויש לנו קבוצה שלנו. עכשיו, אם אתה רוצה שנכניס אותך לקבוצה אז לא, בפנימית, שיהיה לכם לרחל עליי וזה, עזבו אתכם, לא צריך. בן... בין... לא, בצחוק. עזבו, שיהיה לכם פנימית, ואני לא רוצה להתערבב שם. סבבה, אז אתה תשלח עכשיו... רגע, אז אתה תשלח עכשיו לפנימית, תבקש מפזית שתכניס אותך ותשלח לנו בעצם את הדרייב שאמרת לשם. הכל, הכל. בסדר? אני אשלח לכם מרוכז, דוגמה, שם מה שם, כל מה שראיתם פה. שואלה. כן, כולל, יהיה לכם לא. קישור לה, להקלטות. עקרונית הקישור, בואו נעבור על זה זריז. נגיד אם אני הולך רגע אני ל... לה... שנייה אחת, אני לא שמעתי אותך לנתק לי באמצע. אוקיי. עוד פעם, אז uh, אני אוכל לבוא שבוע הבא, נגיד, ואוכל פה יותר, פחות או יותר לעבור איתי על הפרויקט, משהו, להבין אותו יותר לעומק. אני במחשב אז צריך לראות או... איך, אנחנו, איך אנחנו מסדרים את זה, אפשר לעשות אה, מדי פעם שיעורים שיהיו בכיתה אפשר אחרי. נגיד אה... לעשות את זה, בגלל זה נראה, נחשוב מה אנחנו עושים, אה, כאילו זה, זה רק אתה צריך בכיתה? אני לא יודע, אני מרגיש כך, אני לא יודע מה כל הכיתה יכול להיות שהכיתה מרגישה אחרת, שרוצים בזום, אני מרגיש אחרת, אני... צריך איזה שתי שיעורים פרונטלי, לא, תן לי הסבר פחות או יותר. דרך אגב, נראה לי שלא לי לא לא היית, אני, אני, לא, לא אני לא אומר, אולי אני, אולי אני טועה, אבל נראה לי שלא היית בשיעורים, ואני הסברתי הרבה דברים, שאני לא הולך עכשיו להסביר אחד-אחד באופן פרטני. אח שלי, כל השיעורים שלך הייתי בצמוד למחשב. אין כזה אוקיי, דבר. זאת, אה, רגע, אה, אוקיי, אני, כן, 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 אני זוכר אותך, אני מזהה את הכול. תראי, הוא היחיד שהיה עם לפטופ. פשוט לא רואים פרצופים, אז אני לא מבין מי נגד מי פה, אבל uh, כן, זיהיתי את הוא הכל. הוא היחיד שהיה עם לפטופ בשיעורים. כן, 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 זיהיתי את הכל, אריאל, אין בעיה. אז אין בעיה, אני צריך למצוא, אני נמצא לזה פתרון, אני אחשוב על זה, אולי ננסה ביחד לחשוב מה נעשה, אבל בטוח בכל מקרה, יהיה לנו איזה שיעור, נראה, יכול להיות ששבוע הבא, ועוד בהמשך הסמסטר, אולי עוד איזה שיעור בין ב... בין, יש לי איזושהי הצעה, אולי תקבל אותה, אולי לא. לא. נו. אבל על מנת שזה יהיה בצורה יותר נוחה במכללה, הייתי מציעה שנעשה כאילו שבוע קבוצה אחת ושבוע קבוצה שנייה, ולא כולם יחד. כי כשכולם יחד זה לא... אתה לא יכול ללכת לכולנו, זה בעייתי. מבין מה שאת אומרת, אבל זה בעייתי. עשינו את זה גם בסטטיסטיקה, גם נתנו את הרעיון הזה, כי כשכולם ביחד, אני לא יודעת איך... כולם מרגישים, אני אומרת בשם עצמי. הרגשתי שנורא קשה גם לך היה להעביר את השיעור. אז כשאנחנו חצי-חצי זה יותר קל, נראה לי. לא יודע, לא אני יודע. אחשוב על זה, אבל uh, בסדר, צריך לחשוב על פתרון. בואו ננסה עד שבוע הבא, לא נשאר לנו פה עוד הרבה זמן לזום. ננסה למצוא פתרון, אני אעביר לכם הכל בוואטסאפ, וגם, אתם תראו פה, כשאני נכנס ליישומי מחשב, פה יופיע לכם הכל, אני אשלח שוב את הקישור. שיעורים מוקלטים, אתם נכנסים פה, פשוט יש לכם קישור. רואים, אתם נכנסים ככה, ויש שם, יהיה לכם קישור ממש ליוטיוב, כל השיעורים האלו, בסדר? אז אני עוד עובד על זה, זה קצת בבנייה, אבל הרבה מזה כבר קיים, וככה יהיה לכם את הכל, בסדר? בסדר, תודה. יפה, תודה. <תודה>, <תודה>